קין והבל. כתבה ריקי זקן. לאדם וחווה נולדו שני בנים. ראשון נולד קין, והבל נולד שני. קין והבל גדלו יחד, יחד נהנים, בשדות מטיילים, ושמחו במרומים. קין עובד אדמה, והבל רואה צאן. באחד הימים הביאו השניים מנחה לאלוקים. מנחתו של קין תנובת אדמה, מנחתו של הבל צאן וחלב. הניחו האחים מנחה לאלוקים. מנחתו של הבל התקבלה, מנחתו של קין נותרה לה. קין נעצב, בליבו כעס ישב. קין רטן וקינה באחיו הקטן. ובשדה הבל יושב, קין אליו מתקרב. ויהיו בהיותם בשדה, וקם קין אל הבל ויהרגהו. או קין, מה עשית? מה כל דמי אחיך צועקים מן האדמה? קין גורש מן הארץ, נד ונע, מסתתר וירא לעולם. יעקב ועשיו. כתבה ריקי זקן. ליצחק ולרבקה נולדו תאומים, שני בנים, זה מזה מאוד שונים. עשיו נולד צעיר אדמוני, יעקב נולד שני. גדלו הבנים, ועשיו איש שדה יודע צייד, ויעקב איש תם יושב אוהלים. יצחק אהב את עשיו, החי חיי פרא בשדה הרחב. רבקה אהבה את יעקב ותבונתו לרוב. ביקש יצחק לברך את בניו, את ברכת הבכורה שמר לעשיו. רבקה בתוך ליבה הטוב רצתה את ברכת הבכורה ליעקב. ביקשה רבקה מיעקב בחיפזון שיגש אל יצחק ראשון. לפני שאחיו עשיו מן הצייד בשדה שב. הגיע יעקב אל אביו יצחק עד מהרה, קיבל יעקב מיצחק את ברכת הבכורה. שב עשיו, גילה את יעקב ואת מעשיו, ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד. וברך יצחק גם אותו.
יעקב ורחל. כתבה רקב הקן. יעקב עזב את ארץ מולדתו, את אביו יצחק, את רבקה אמו, והלך לחפש את כלתו. בדרך על שפת באר פגש יעקב את רחל, יופיה זוהר. ביקש יעקב במקום להישאר. פגש יעקב את לבן, אבי הנערה, אעבוד 7 שנים עבורה, ולבן הסכים. כך חולפים להם 7 שנים, והן היו בעיני יעקב כימים ספורים בשל אהבתו לרחל. וללבן בת נוספת, לאה, אחות לרחל, אחותה הגדולה. ונתן לבן את לאה ליעקב. אמר הבחירה לפני הצעירה, כי ככה זה טוב. הותיר את יעקב לחשוב, לעבוד עוד 7 שנים עבור רחל או לעזוב. יעקב את רחל אהב ועבד אצל לבן 7 שנים נוספות בעבור רחל ביתו. עברו השנים וליעקב ורחל נולדו 2 בנים, יוסף ובנימין. יוסף ואחיו, כתבה ריקי זקן. שני 12 בנים נולדו ליעקב אבינו. בני לאה, בכור יעקב, ראובן, אחריו נולדו שמעון, לוי, יהודה יששכר וזבולון. בני זלפה, שפחת לאה, גד ואשר. בני בלהה, שפחת רחל, דן ונפתלי. בני רחל, יוסף ובנימין. יעקב אהב את יוסף יותר מכל בניו ועשה לו כתונת פסים. ראו האחים את יוסף בכתונת הפסים, ראו שיעקב אוהב את יוסף יותר מיתר האחים. ליבם התמלא שנאה ולא יכלו לדברו לשלום. לילה אחד חלם יוסף חלום, רץ, סיפר לאחיו. ובחלומו אלומות בשדה, וקמה אלומתו של יוסף וניצבה לה אלומות אחיו משתחוות לה. שמעו האחים את חלום יוסף
בערה שנאתם עוד יותר על יוסף ועל חלומו. חשו אחיו כי יוסף רוצה למשול מעליהם. לילה אחר יוסף נרדם, יוסף שוב חלם, רץ סיפר לאחיו. ובחלומו השמש והירח ואחד עשר כוכבים ליוסף משתחווים. ואחיו המקנאים הפכו לו לשונאים. באחד הימים יצאו האחים לראות את הצון. ראו את יוסף קרב עליהם מרחוק. אמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות, וביקשו להתנכל לו. הגיע יוסף אל אחיו, הם תפסו אותו, פשטו את כתונת הפסים מעליו, והשליחו לבור. מרחוק ראו האחים ישמעאלים רוכבים על גמלים למצרים. העלו את יוסף מן הבור, לישמעאלים מכרו אותו. קנו הישמעאלים את יוסף מהאחים, שיהיה להם לעבד במצרים. לקחו האחים את כתונת הפסים אשר פשטו מיוסף, הטבילו הכתונת בדם של טורף, והביאו אל יעקב אביהם. אמרו האחים לאביהם, בעל חיים גדול וטורף פגע באחינו יוסף. יעקב התאבל על מות יוסף, בנו האהוב הקטן, הרבה זמן. יעקב לא ידע שיוסף חי במצרים. קנה את יוסף מיד הישמעאלים, שריס פרעו, פוטיפר, ויוסף מצא חן בעיני השר. ראה פוטיפר כי כל אשר עושה יוסף מצליח נהדר, ואהב את יוסף. ונתן בידיו את ביתו, ונתן בידי יוסף את כל אשר לו. ונשלחה ברכה חיש לביתו ולשדהו של האיש אשר קנה את יוסף. חלום פרעה, כתבה ריקי זקן. בלילה ההוא חלם פרעה, ובחלומו שבע פרות יפות מראה ובריאות רואות באחו.
ואחריהן עולות שבע פרות אחרות, דקות מראה ושטופות. ותבלנה שבע הפרות הדקות את שבע הפרות הבריאות, והתעורר פרעו מחלומו. ושוב פרעו נרדם, בלילה ההוא פרעו חלם. ובחלומו שבע שיבולים בריאות וטובות, אחריהן צומחות שבע שיבולים חולות ורעות. ותבלנה שבע השיבולים החולות את שבע השיבולים הבריאות, והתעורר פרעו מחלומו. פרעו מבועל, מחלומותיו מבולבל. וקוסמים באים ומנסים גם מחשפים, ולחלום פרעו אין פותרים. אל פרעו הגיע שר המשקים, סיפר על נער עברי השואה בבית האסורים. סיפר איך פתר הנער את חלומו וחלום שר האופים. מיד קראו ליוסף לבוא לנסות לפתור את חלום פרעו. אמר יוסף לפרעו, שבע פרות בריאות הן שבע שנים טובות. שבע שיבולים בריאות הן שבע שנים טובות. שבע פרות דקות, שבע שנות רעב הן מבשרות. שבע שיבולים דקות הן שבע שנים רעות. ראה פרעה כי יוסף נער חכם ונבון, מבית האסורים מיד שחררו, ועל ארץ מצרים המליכו. יוסף בעל החלומות. חלומות שר המשקים ושר האופים. כתבה ריקי זקן. לפרעו שני סריסים, שר המשקים ושר האופים. את פרעו שניהם הכעיסו, ולבית האסורים את שניהם הכניסו. ובבית האסורים יושב גם יוסף בגפו, עלו עוול בכפו. לילה אחד בבית האסורים חלמו חלומות שר המשקים ושר האופים. בבוקר התעוררו ופניהם זועפים. ראה אותם יוסף, שאל, סיפרו, חלמנו חלום, ולפותרו איש לא יכול. סיפרו שר המשקים ושר האופים ברצף את חלומם ליוסף. שר המשקים חלם על גפן פורחת, ואשכולות ענבים ממנה מבשילים. שחט שר המשקים את הענבים, נתן בכוס לפרעו. ויוסף פתר את חלומו. אמר יוסף לשר המשקים, בעוד שלושה ימים תשוחרר מבית האסורים. שר האופים חלם על ראשו שלושה סלים,
והסלים במזון מלאים, ופרעות טועי מזון, רק מן הסל, העליון. ויוסף פתר את חלומו. אמר יוסף לשר האופים, תתעלה על עץ בעוד 3 ימים. כעבר 3 ימים, ערך פרעו משתה גדול, וקרא להזמין את שר המשקים ואת שר האופים. שר המשקים שוחרר מבית האסורים, ועל עץ נתלה שר האופים. יוסף פוגש את אחיו במצרים. כתבה ריקי זקן. בארץ הרעב ביקש יעקב מבניו ללכת לחפש במצרים שובע. באו הבנים למצרים וליוסף השתחוו אפיים. יוסף זיהה את אחיו, ואחיו לא זיהו את בניו. סיפרו האחים, הגענו למצרים לשבור את הרעב הנוראי. את אבינו ואחינו הקטן השארנו בכנען. יוסף את אחיו בחן, ביקש לכו ושובו עם אחיכם הקטן. שבו הבנים, שמע יעקב כי עליו להיפרד מבנו הקטן בנימין, ובלב דואב יעקב הסכים. שבו הבנים למצרים, ליוסף השתחוו אפיים. ראה יוסף את בנימין, אחיו הקטן, ונחמרו חכמיו עליו ועל אחיו. ויתן קולו ויבכה. יוסף לא יכול לשמור יותר, ולאחים סיפר. אני הוא יוסף, אשר מחרתם אותי לישמעאלים, ונבלו מאוד האחים. אמר יוסף להם, לא אתם שלחתם אותי למצרים, כי זאת מאים אלוקים. נפל יוסף על צווארו של בנימין, חבקו ואת כל אחיו אחריו. יוסף פוגש את יעקב במצרים. כתבה ריקי זקן. הלך יעקב כדבר בניו השבים אל ארץ מצרים לראות את בנו יוסף בחיים.
יוסף הקטן, יוסף ילדו החביב, אשר במיוחד עבורו תפר קטונת בסין. הלך יעקב כלא מאמין, יוסף בנו האהוב, אמרו חיה רעה תרפרו, ולא יחזור שוב. ויעקב בדרך למצרים, וראה אותו יוסף מרחוק, ויצא לקראתו, ויחבקו.